עניין אחר, לפני חצי שנה נישאה בארצות הברית צ'לסי קלינטון, בת הנשיא לשעבר ומזכירת המדינה בהווה, לחתן יהודי שהיה עטוף בטלית בטקס מתוקשר היטב. החתונה העלתה שוב את תופעת נישואי התערובת בארצות הברית, שמדאיגה מאוד יהודים רבים שבחרו לגור בחו"ל, וגם יש מי שפוחד מהתבוללות. האם לצד האורתודוקסים, הרפורמים והקונסרבטיבים קם לנו זרם חדש ביהדות? שלום לדוקטור אדם פרזיגר, סגן ראש התוכנית ללימודי יהדות בת זמננו מאוניברסיטת בר אילן. שלום לך. מיד נגיע למחקר שלך, אבל בוא תן לנו קודם כל את הנתונים. כמה באמת נישואי תערובת יש היום בארצות הברית? מדברים על בין 45% עד 55%. זאת אומרת שאחד מתוך כל יהודי שני מתחתן עם לא יהודי. ואתה הלכת ובדקת, ואתה אומר שלמעשה קם זרם חדש, נכון? אתה קורא לו קרובי ישראל. בוא תסביר לנו מה זה אומר. אני צריך טיפה לתקן. אוקיי. לא דיברתי על זרם חדש. מה שבדקתי זה המקרה של משפחות שבהן יש יהודי ולא יהודייה, או ההפך, והם פעילים בתוך הקהילה, דווקא בקהילות הקונסרבטיביות. אז פעם אמרו, אם יהודי נשוי ללא יהודייה, אז הוא לא יכול להיות חבר בבית הכנסת. מזמן כבר עברו מזה, אבל אמרו שהבת זוג הלא יהודייה לא יכולה להיות פעילה. היום המגמה המוחלטת היא שמקבלים את הזוג כמשפחה יהודית. אגב, למה לא קיבלו אותם פעם? כאילו, למה הם היו מוקצים? כי חשבו שזאת הדרך, הסנקציות האלו יימנעו מהיהודים להתחתן עם לא יהודים, אבל זה לא הלך. מה שמעניין היום זה שמחפשים קטגוריה חדשה, לא זרם, קטגוריה חדשה בשם, במקרה הזה מצאתי אצל הרבה בתי כנסת, קרובי ישראל, קרוב ישראל, זאת אומרת, רוצים להגדיר אנשים שנשואים ללא יהודים, ליהודים, לא כלא יהודים או גויים בביטוי הלא כל כך נחמד, ולא כיהודים, כי על פי ההלכה, גם ההלכה הקונסרבטיבית, הם לא נחשבים ליהודים מלאים. אגב, למה השימוש בשם ישראל? למה לא קרובי יהדות, למשל? למה דווקא ישראל בקונוטציה הזאת? כי רוצים להשתמש במשהו שמדבר על הקולקטיב, על הצד הלאומי יותר, אולי, או על הצד של משהו קהילתי, במקום לדבר על משהו דתי במובן ההלכתי. אבל המשמעות של הדברים היא יצירה של איזה סינתזה או איזה קבוצה היברידית, אנשים שהם לא יהודים ולא יהודים, וזה דבר חדש, והאפשרות שנוצר פה או נוצרה פה קבוצה חדשה, קבוצת ביניים, האפשרות הזאת היא מעניינת, אבל היא גם כן יכולה להדאיג ויש לה משמעות לגבי העתיד של היהדות בארצות הברית, ואיך באמת מקבלים אותם? האורתודוקסים מן הסתם לא יאהבו את זה, יש להניח, ואיך הרפורמים והקונסרבטיבים מתייחסים אליהם? אז הקטגוריה הזאת היא דווקא אצל הקונסרבטיבים. אצל הרפורמים, כבר ב-1983, הם הכירו ביהדות על פי האב, patrilineal descent. ובגלל זה חלק מהבעיות שנוצרו לא קיימות אצל הרפורמים. הקונסרבטיבים הם מסורתיים. הקונסרבטיבים עדיין מכירים בהלכה. הקונסרבטיבים עדיין רק מכירים ביהדות על פי האם או על פי שני ההורים. ברור. ולכן הם מחפשים דרך להתמודד, הם מחפשים דרך כדי לנווט בין המציאות של ההתבוללות של נישואי התערובת לבין הערכים שלהם. אנחנו חייבים לסיים, הדוקטור אדם פרזיגר. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה. לילה טוב.